Letzten ist wie Fred wegen den Jungen, unseren Jungen, redet von dem Morgen Sanhedrin. Rabbi Yochanan, Oilo, Oilo, Oma, Shetimotze, Beshosh, HaKadosh Baruch Hu, Oseh, Pidyon, Lebonov. Rashi אומר, שיעלה על דעתה לעכב את ישראל. ומזה טוב, קודם גבין טורקיה, אז אויס מעצמה, ונוחתם אנגליה, ונוחתם צרפת, ונוחתם רוסיה, ופלטה בק, ונצא, אז אמריקה נוחתך. הרי משני, נשפלוזן, עם ישראל, חובן ארץ ישראל, ותקומן דזל בזרח אפיר. זאת רואית זאת. ניסט נסייבר, פעבלידן, הפרנמה זך מת וינשן, ומסייבר, ההיפך הברוכה. זה מסדר דוסטון, זה נקרא ידר דוסטון.